طريد بس نروح على الجيش والله راد نفوت بس مشوار قبول. מי מכם רוצה ללכת לצבא? كلنا. מי לא רוצה ללכת לצבא? איפה אתה רוצה להיות בצבא? משמר גבול. משמר הגבול, אינטה? משמר הגבול. אתה? צנחנים. צנחנים. משמר הגבול, כן. משמר הגבול, ואתה? ערד. היחידה. מישהו מכם חושב למשל שצריך לפרק את היחידה? לא, מה זה יחידה? למה? זה מה שיש לנו בצבא, יחידה של דרוזים. זה כבוד לנו, שיש במדינת ישראל יחידה של דרוזים. למעשה היום הרבה נוער דרוזי או קצינים או חיילים דרוזים שחיים את הקונפליקט האדיר הזה, שהם בתוך הצבא הם מרגישים את עצמם בתוך חממה. מרגישים שהצבא התקדם בצעדי ענק מבחינת לתת לחיילים דרוזים, לתת לנוער הדרוזי שרוצה להתקדם בתוך הצבא. אבל גם כשהוא משרת בצבא, מתחיל להרגיש את הדילמה ואת הבעייתיות שהוא מגיע הביתה, רואה את הכפר שהוא לא שווה לשום יישוב, שהוא לא מפותח, הן מבחינת כבישים, הן מבחינת תשתית, הן מבחינת חינוך, הן מבחינת תעשייה.